סנפיר פינפן, ובואו נפתח, לא בטוח שזה הסנפיר, פשוט זה מרגיש כמו סנפיר, כתוב על זה פינפן. בואו נראה מה יש בפנים. אומייגאד! אני עדיין לא מאמינה. אבא, הוא נראה כל כך יפה. הנה, כל מיני דברים. אני אשמור אותם. כשאני מקבלת קרטון או דף של בת ים יפה מדי, אני לא זורקת, אני לא יכולה לזרוק זה יפה. וואו, בואו נראה איך זה נראה בפנים. טוב, אז איך מוצאים? הנה, פה זה מחוזק באמת בשכבת סיליקון קטנה. וואו. רגשת. זה באמת פינפן, לא ידעתי שהוא כזה גדול, חשבתי הוא משהו כזה. הוא עדיין נראה כזה. תסחי איתו ממש מהר. וואו, תסתכלו איזה יפה זה. זה סנפיר יפה כל כך. וואי, אני מתרגשת. זה גם לא עם שכבת סיליקון, אז ברור שזה יקרה. הקודם שלי נקרא קצת פה, אז אנחנו תפרנו, אבל... וגם הסנפיר הזה ענק, ענק! הנה, יש פה כזה. אני אנסה לשים? כן! וואי, זה גדול מאוד. הנה. מה? הוא ענקי! בגלל זה כל כך נדהמתי, וגם הנה זה הסנפיר הקודם שלי. הנה. הנה, אני אשים ביד. סנפיר. כל כך. הנה. רואים? צהוב כזה, קצת כחול, כמו הים. וואי, מתה, זה מתה, מתה! למה?